אז בוקר טוב לכולם, מה קורה? בוקר טוב, רוני. מה נשמע, נור? כאילו לא התראינו היום בבוקר. היום יש לנו פודקאסט מאוד מאוד מעניין עם עומר ברנע. אני חושב שכולם מכירים את עומר ברנע, שחקן, ושחקן שיש לו כבר רקורד כבר הרבה שנים בתעשייה. האמת שאני מכיר אותו כבר מזמן, אבל התחלתי לעקוב אחריו בפייסבוק בתחילת הקורונה, שהתחלת בעצם לדבר על כל מעגל הגברים ומעגלי הגברים וגם הפסיכודרמה, ומשהו מה שתפס לי את העין ממש, זה קודם כל לא הבנתי, השם היה לי מוכר, עומר ברנע, אבל לא הבנתי למה עומר ברנע, השחקן, רושם על דברים כאלו, איכשהו קפצת לי בפיד. ואז התחלתי לקרוא את הפוסטים שלך, וזה היה מאוד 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 אותנטי, כאילו ממש רואים שכתבת מהלב, זה היה, וזה היה בדיוק ההתחלה כזה, שאתה יודע, עם הקורונה וכל הלחץ, אז מאז אני עוקב אחריך, אחלה פוסטים. תודה. ויש לו עכשיו מעגלי גברים ופסיכודרמה, ואתה יודע מה? בוא נתחיל. אוקיי. בוא תספר על עצמך קצת, למי שלא מכיר או כזה, אתה יודע, ומה אתה עושה היום? טוב, אז קודם כל מצב משפחתי כמובן, נשוי באושר למזלי כבר 16 שנה עם אשתי, יש לנו 3 ילדים, ובשבע שנים האחרונות בעצם עשיתי הסבה כזה לעולם הטיפולי, אז רוב העשייה שלי היא הנחיה פרטנית וקבוצתית של פסיכודרמה, מטפל בפסיכודרמה, ולפני 2.5 שנים, כן, בערך התחלתי בעצם גם להנחות מעגלי גברים, יחד עם השותף שלי, גדעון איגרא, לאחרונה גם סיימתי יחד עם נועה פרידמן להנחות מעגל משותף לגברים ונשים, היא באה מרקע של הנחיית מעגלי נשים, אצלי באחת הקבוצות, נדלקנו בטירוף אחד על השנייה, ועברנו עכשיו בדיוק סיימנו לפני שבועיים את המעגל הראשון שלנו, מעגל משותף משולב פסיכודרמה לגברים ונשים, זאת רוב העשייה שלי ומה שמדליק אותי בחיים, כל החיים ככה משחק, זה מה שעשיתי מגיל מאוד צעיר ולא בדיוק ענה לי על תחושת הייעוד בחיים, זה מעולם לא הלכתי לישון נלהב עם זה, והתעוררתי בבוקר בחפץ לב אדיר להיות שחקן כזה, ומהרגע שהתחלתי ללמוד את העולמות הטיפוליים, ככה ממש נגנבתי וסוף סוף מצאתי משהו שמרגיש כמו ייעוד, שמשתמש בכלל הדברים שלי ובכולי ובכל כל ספר שקראתי, כל אינטראקציה ודינמיקה אנושית שחוויתי פעם, וכל כלי שרכשתי בדרך, באים לידי ביטוי באופן מלא בזה, אז איכות אחרת בשבילי. וכל פעם עושים איזה כלי אחר, אני בעצם בפסיכודרמה, במעגלי גברים, ואני גם מטפל במה שנקרא SE, זה Somatic Experiencing, זו שיטה מדהימה של פיטר לוין, לטיפול בטראומה, דרך תשומת לב לגוף כזה, מעולמות המיינדפולנס, פוקוסינג, ככה טיפה קומי, טיפה מתכתבים עם זה, או הרבה מתכתבים עם זה, אבל באיזו מודולציה אחרת, מאוד אפקטיבית וכמו איזה מעשה ניסים. אז היום כזה 50% מהקליניקה שלי בעצם מבוססת SE, וה-50% האחרים זה כזה הפסיכודרמה והמעגלים. איך הגעת לזה? מעניין אותי לדעת, איך פתאום, מה, קמת בוקר אחד ואמרת, אני הולך על זה, כאילו, מה, איך הגעת לזה? בגיל 12 נתקלתי בטאו של פו, וככה, מאז כזה, העולמות הטיפוליים סופר התקו אותי, בגיל 17 יצא לי לחוות את הפורום של לנדמרק אז, והייתי בזה איזה 5 שנים, אז ככה, העולמות הטיפוליים וכל הדבר הזה מאוד ליוו אותי כל החיים שלי. ועברנו לניו יורק, בזמנו גרנו 7 שנים בניו יורק, עוד רדפתי את חלום המשחק הזה, למדתי שם משחק אצל מישהו מדהים שבתכלס בעצם פעמיים בשבוע במשך 7 שנים שלא פספסתי אף מפגש, פירק לי את הצורה, והרבה יותר תרפויטי בשבילי מאשר האלמנט של המשחק. רגע, נעלמתם לי בתמונה, אתם עוד פה? אנחנו פה. סבבה. אז זה משהו שתמיד היה בי, תמיד, ובעידודה של אשתי המדהימה, בשנה האחרונה בניו יורק התחלתי ללמוד, נרשמתי לימודי תיאטרון טיפולי ודרמטרפיה, ואז שחזרנו לארץ, השלמתי לימודי פסיכודרמה,
והתחלתי לעבוד בקבוצות, אז עבדתי מגוון רחב של אוכלוסיות, מנוער בסיכון וקשישים, לאוכלוסיות נורמטיביות על הספקטרום הנוירולוגי התקין והנורמטיבי, versus כאילו מחלות נפש ומה שאתם רוצים, והיום זה בעצם הפול-טיים ג'וב שלי, ויחד עם זה יש לנו את העסק המשפחתי שלנו, שנקרא סיפורי חיות, שזה הקלפים הודות לכל המשפחה, שאשתי יצרה כמעשה ניסים כזה, ואלה, זאת עיקר העשייה שלי היום, ואיך שהתגלגלנו למות הטיפוליים האלה, זה פשוט מה שליווה אותי כל החיים, רק לקח זמן להתמסר לזה ולנטוש את המשחק בתור ההגדרה הראשונית שלי. אנחנו יכולים לעשות מלא מלא דברים, אתה יודע. החיים פתוחים. כן, חד משמעית החיים פתוחים, בטח, בטח. כל הזמן יש כזה, זה תמנון ברמן כזה שרוקד על מלא, מלא זירות של הגשמה עצמית. כן, בדיוק. וואו, יפה. אני מניח גם שההיסטוריה שלך בתור, הרקע שלך בתור שחקן, מאוד עוזרת לך בכל התחום של הטיפולים, כי בסוף כולנו דמויות באיזשהו משחק, אנחנו, אתה יודע, אנחנו משחקים המון דמויות בתוך החיים האלה, בעיקר אנחנו גם רובנו גם לא מודעים בכלל למשחק הזה של הדמויות, זאת אומרת אנחנו מגיעים לעבודה, אנחנו הופכים לדמות מסוימת, אנחנו חוזרים הביתה, אנחנו דמות שונה, אנחנו הולכים לחדר כושר, אנחנו הופכים להיות משהו אחר, בכל, ויש לנו לדעתי משהו כמו 100 דמויות בממוצע לבן אדם, שהן לא מודעות אחת לשנייה, והן כל פעם מתעוררות כזה ומשחקות את התפקיד הזה. אני מניח שזה גם עוזר לך בזה, כי אתה בעצם שחקן. אבל אתה יודע, תמיד עניין אותי משהו אצל שחקנים, שהם כאילו נכנסים לדמות, נגיד שהם מתארגנים, הם מתכוננים לסרט, שהם משתתפים בסרט, ואז הם יוצאים מהדמות הזו, וחוזרים לדמות המקורית שלהם. ואז אחרי זה הם נכנסים לסדרה, ואז הם משחקים דמות שונה לגמרי. עכשיו, נכנסים לדמות הזו, באופן כל כך עמוק, יש סיפור על השחקן היט לג'ר, שהתאבד. עכשיו, הסיפור, בגדול, מה שאומרים עליו, זה שהוא נכנס לכל כך הרבה דמויות, שבסוף הוא התעורר כביכול, ואז הוא לא הבין איך הוא מתמודד בכלל עם הדמות שלו. הפנימית שלו. עכשיו, מעניין אותי, איך שחקן בעצם נכנס ויוצא מדמות, איך כאילו אתה שומר על ה... איך אתה לא שומר, איך אתה בעצם מאזן את הקטע הזה, כי אתה נכנס כל פעם לדמות ואתה יוצא ממנה, נכנס לדמות אחרת ויוצא ממנה. מעניין אותי איך אתה משלב את זה גם בטיפולים שלך. בשבילי, הכניסה מיצאה מדמות היא... אני אספר עוד מעט אנקדוטה על זה ספציפית, אבל... אבל על פי רוב בשבילי משחק זה איזשהו אמצעי לביטוי רדיקלי של רגשות. זאת אומרת, אתה נכנס בעצם לאיזשהו מצב, אני נכנסתי, מדי פעם ולא באופן רציף כמובן, למקום שבו מותר לי להביע בצורה קיצונית את עצמי. מעולם לא חוויתי בחיים האישיים כזו קיצוניות של הבעה עצמית. זאת אומרת, אני יכול, מותר לי להיות מפלצת, נוראית, ומותר לי לבכות ולהתפרק בבכי שרפתי מטלטל, ומותר לי לחוות את כל הקשת של הרגשות והפוטנציאל שלי, ואין לזה איזשהו חיבור למשמעות רצינית בחיים שלי. זאת אומרת, זה החופש הגדול שמשחק פוטנציאלית יכול להציע. אני יכול להיות את כל הדברים האלה, ואני יכול להביע את עצמי כאילו לגמרי לצאת החוצה, ואין לזה איזה, אני לא צריך איזה לטפל בזה, או אנשים לא יחשבו עליי אחרת. בשבילי התהליך גם שעברתי בניו יורק עם המורה שלי, באמת פעמיים בשבוע להתפרק לחלוטין, לחשוף ולהגיע למקומות כל כך נועזים ורדיקליים בתוך עצמי, ולגלות בסופו של דבר שלא משנה כמה אני מתפרק בבכי, או כמה אני מבועת, או כמה אני אלים, אנשים לא נסוגים ממני ולא מתרחקים ממני, אלא ההפך, אפילו מוחאים כפיים, מתרגשים, וזה נותן להם לגיטימציה לחלקים אסורים בעצמם לבוא לידי ביטוי, וזה חלק מאוד מרפא, מאוד מרפא להיראות ולבדוק את המחוזות המאוד רחוקים האלה בעצמי, ושאנשים מסתכלים מהצד ואומרים,
וואו, זה יפה. גם המפלצת שבי יכולה להיות יפה. בתרפיה ובטיפול, זה בעצם מה שאני חותר. אחד המשפטים שמלווה אותי ככה בקליניקה בצורה מאוד מרכזית היא גאולה דרך הביבים. זאת אומרת, הרבה פעמים בעולמות של הרוח, ואנחנו מתקנים בזה הרבה, אנשים נוטים לעשות מה שאני קורא לו מעקף רוחני. ורוצים להתרכז רק באור. יפה, זה בדיוק מה שאנחנו אומרים. ושיגר, כל טלטלים ופרחים ופרפרים, ואני אומר כאילו, חבר'ה, בדיוק. No go, אנחנו חייבים לעבור דרך הביבים שלנו, כדי להגיע לאיזשהו סוג של גאולה, ואנחנו רוצים להאיר עם פנס יפהפה, ולהביא אור למקומות די חשוכים שבאנו, שחייבים לקבל לגיטימציה. דיברת על תפקידים מקודם, יש בפסיכודרמה, תיאוריית התפקיד היא משהו שמאוד מלווה את הפסיכודרמה, ותיאוריית התפקיד באמת, היא מדברת על איך אנחנו נוטים לתפוס את עצמנו, את המכלול של מי שאנחנו כאיזה מין דמות סטטית כזאת, בגיל ההתבגרות זה נורא בולט, אני בחיים לא אלבש את זה, אני אף פעם לא אקשיב למוזיקה הזאת, אני תמיד אהיה זה. ובתיאוריית התפקיד אומרת שאנחנו כמו, הדימוי שתמיד עולה לי זה כמו איזה, כמו איזה קונסולה של תאורה או סאונד עם מלא כאלה נובים וכפתורים, יש מלא תפקידים באמת בתוכנו, אני תפקיד שונה בתור הורה, בתור מאהב, בתור בן, בתור אלף תפקידים. נכון. והשאיפה בפסיכולוגיה ליצור איזשהו איזון בריא שמזין אותי נכון. לפעמים יש תפקיד אחד שלוקח את חזית הבמה ודוחק איזה תפקיד אחר, אנחנו רוצים ליצור איזשהו איזון בין התפקידים, ולהגיד, אני המכלול של כל הדברים האלה, אני רוצה להביא לידי ביטוי את כל החלקים האלה שבי. אז זה כזה על קצה המזלג, כאילו מה... לא רחוק היום שפסיכודרמה יהיה בווירטואל ריאליטי. כאילו זה מתבקש. אני יודע שכבר עובדים כבר על פרויקטים כאלו, אבל זה בעיקר בהיבט של, התחילו עם זה, אם אני לא טועה, התחילו עם זה, קראתי אז זה בעיקר בקטע של פוסט טראומה, של חבר'ה מהצבא שחווים פוסט טראומה, אז הווירטואל ריאליטי בהיבט של פסיכודרמה, עוזר להם לרפא את הפוסט טראומה. נכון, לא מזמן ראיתי גם איזה סרטון על מפגש בווירטואל ריאליטי של אם שאיבדה את הבת שלה, עם דמות תלת ממדית שמאפשרת AI, כן, רק להגיד את זה, זה מציץ. וואו, עשית לי צמרמורת, זה מטורף. כן, זה מטורף לראות את זה אפילו, אני ממש נפגשת עם הבת שלה, ממש נוגעת ומתקשרת עם הדמות הווירטואלית של הבת שלה, ואבל זה אחד בין היתר, זה אחד האורחים הקבועים בכמעט כל מפגש פסיכודרמטי שהנחיתי, תמיד יש כמה אנשים שאיבדו אנשים יקרים להם, הפסיכודרמה ממש יש הזדמנות לפגוש את האדם הזה. כן. את האבא או לנהל את השיח. כן, שאיבדנו, לנהל איתם דיאלוג ממשי ולקבל את החיבוק ולהגיע להשלמה ולפרידה ולשמוע את המילים שלא הספקנו לומר או לשמוע, זה כלי מאוד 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 מדהים בריפוי של אובדן. וואו. אתה יודע, אני לפני, נראה לי זה 7-8 שנים, עבד עם נור, איזה מישהו שהשתתף בחוג פסיכודרמה. וכשהיא סיפרה לי את זה, אתה יודע איך אני צחקתי? חבר שלי, שעבד. אני צחקתי כל כך, אמרתי לו, מה זה השטויות האלה? אמרתי לו, מה? אבל היום אני מבין את זה יותר לזה, עכשיו פתאום נזכרתי בזה. מה זה, אתה בכלל לא מבין. הוא איבד את אשתו, כמו שאתה אמרת, עבר אובדן, אשתו באמת זה, ואחד המקומות שהיה הבאה הכי טובה והכי ריפוי שעזר לו, זה היה פסיכודרמה. זה היה המקום שבו הוא הולך כדי להביע, והוא היה אדם מאוד סגור, זאת אומרת, הוא חמוד והוא מקסים, אבל הוא לא, העולם הרגשי שלו, הוא לא יודע להביע את העולם הרגשי שלו בכלל, וזה, אצל גברים זה נפוץ לדעתי יותר, רואים את זה אצל גברים, ויש צורך יותר הדוק בשירות הזה, נקרא לזה, כי השירות הזה הוא לא רק כדי להגיע לעומר לעשות את הפסיכודרמה, הוא דרך חיים, שאתה מתמודד עם כל מיני דברים בחיים שלך, ואתה יכול לעלות מתוכך אספקטים, שאתה יכול לנהל איתם שיח, זה מה שאנחנו גם דיברנו על זה פעם, כשאני מדברת ועושה שיחות, או כשיש לנו איזה טיפול, אז כשאנחנו מעלים אספקט, אז בין אם זה בפסיכודרמה, בין אם זה בטיפול, בהנחיה, כל אחד עושה את זה בשיטה שלו, אבל תכלס, העומקים הם אותם עומקים,
הרצון להגיע לעומק כדי לגעת בנקודה שאדם מפחד לגעת בה, זה התמצית של השורש של הבעיה, so called, הבעיה היא בעצם הפתרון, תכלס, כי אם אנחנו מודעים לבעיה, אנחנו יודעים איפה היא נמצאת ומה אנחנו יכולים לעשות איתה. אבל זה מדהים, הכלי הזה, ואני אז עשיתי, אני זוכרת, עשיתי לו שיחה, הסברתי לו כמה פסיכודרמה זה דבר מדהים, ורוני מה לעשות, היה מאוד... אבל זה משהו מעניין, כי בסוף יש איזה נרטיב כזה. גברים הם ככה, נשים הם ככה. ואז כולנו מקבלים סוג של, כמו תכתיב כזה, ככה גברים, ככה נשים. ככה גבר צריכים... אני הייתי כזה, אתה יודע, הכי טייפקאסט של הייטקיסט, אוהב ספורט, חדר כושר, ו... זה מה שמעניין. רכב חברה. רכב חברה, אתה יודע, הטייפקאסט הכי מטריקס שיש. כן. אבל מעניין אותי לדעת מה אתה אומר על הקטע הזה של, למה בכלל אנחנו מקבלים תכתיב כזה, כאילו שנשים וגברים מקבלים איזשהו נרטיב מסוים, ומאוד קשה לנו לצאת מזה. אני בטוח שאתה נתקל לזה בפסיכודרמה, כי שם אתה בעצם צריך לצאת החוצה עם זה. אבל מעניין אותי לדעת מה אתה חושב על הקטע הזה, שיש נרטיב, זה מה שאנחנו מקבלים מגיל אפס, וזהו, אלה החיים שלנו. אז התנועה הזאת שהולכת וגדלה בכל העולם ובישראל, היא ממש עושה צעדי ענק, כי היא התנועה של מעגלי גברים באמת. במעגלי גברים אנחנו נפגשים ואנחנו בוחנים את מערכת ההפעלה הגברית, ורואים איפה היא משרתת אותנו ואיפה היא חוטאת לנו, ומנסים ככה לאתגר אותה וליצור איזושהי פרדיגמה חדשה לגבי גברים. ואחד העולמות הראשונים והמרכזיים בזה היא באמת עולם של ביטוי רגשי. ויש איזושהי איכות קסומה שקורית כשאנחנו יושבים חבורה בני אותו מגדר, ביולוגי כזה, רק הגברים. ואנחנו מרשים לעצמנו להיות רכים, לבקש עזרה, לבקש תמיכה, ולקבל איזה אישוש מקרב בני מגדרנו, לזה שאנחנו בסדר גמור, שאנחנו אפילו עוד יותר גברים, כשאנחנו מביעים את עצמנו בצורה רגשית ומלאה, וכשאנחנו מרשים לעצמנו להתאמך, כי הפרדיגמה אומרת, אני גבר, גבר עושה הכל לבד, אני לעולם לא מבקש עזרה, גם במחיר שלו לישון בקטה, ולחטוף התקפי לב, והתקפי חרדה, אסור שהילדים יראו אותי חלש, אם אשתי תראה אותי חלש, זה יהיה לא גברי ולא מושך ולא סקסי בשום צורה שהיא, אני חייב להיות פעיל ומוצלח מבחינה מינית, יש את כל הרשימה, כל הצ'קליסט שלה. שרירי וחזק, כן. שרירי וחזק, כל הצ'קליסט הזה שחוטא לכל כך הרבה, אם לא ל-100% מאיתנו. וזו תנועה מדהימה, במעגל גברים בדרך כלל נרשמים כזה לאיזה סדרה של כזה... 16 מפגשים, זה בדרך כלל כזה המבנה המרכזי, מפגשים על בסיס שבועים, בסופו של דבר שכל מעגל אנחנו עושים לכזה אינטנסיב של איזה יומיים, עם הרבה סדנאות והפעלות כאילו יותר אינטנסיביות, ואנחנו מרשים לעצמנו באמת להתחבר לילדים הקטנים שבאנו, למקומות האלה שבאמת מודים בחולשתם, וזה זה זה מדהים לראות גברים עוברים את החוויה הזאת. יש מגוון גדול של גברים שמגיעים למעגלים האלה. תמיד בערך 20% מהמשתתפים הגיעו כתוצאה מאולטימטום של בנות הזוג שלהם. די, באמת? אוקיי. כן, אז בנות אולטימטום עובד בהקשר הזה. I can just say, כאילו, כן. וזה מדהים לראות. כן. מעניין אבל, יש כאלה שמגיעים כי מכריחים אותם, והם לא מתחברים, לא משתתפים, לא משתתפים פעולה. בינתיים, אני אדבר על החוויה הסובייקטיבית שלי, אבל אחרי 7 שנים של טיפול בכל קבוצה, זה 100% ההצלחה, עוד לא פגשתי אדם שלא התחבר. יש משהו בטכניקה עצמה שגם משלבים פסיכודרמה כמובן, שמאוד הוא מאוד אפקטיבי. אין שום לחץ להנפיק או להיות שום דבר. אתה בוחר את רמת החשיפה שלך ואת רמת ההשתתפות והמעורבות הרגשית שלך בכל רגע נתון. אין שום לחץ whatsoever. That being said, מהר מאוד נוצר מיכל מאוד מכיל, מאוד אינטימי, וכשאתה רואה אדם אחר מביע את עצמו בצורה רגשית, ועוד אדם אחר, ועוד אדם אחר. אולי זה ייקח לך 7 מפגשים
להיות במרכז העניינים, אולי זה ייקח לך על המפגש הראשון, כל אחד והקצב שלו, אבל 100% מהם ייפתחו וישתפו. יש בזה משהו כל כך מיטיב, שקשה להיות ציני וסגור לגביו לאורך זמן. במפגש ראשון אפילו, אחרי 45 דקות שאתה בהתחלה יושב בכל מפגש קבוצתי, אני כזה, מה הקשר של האנשים האלה אליי? מה אני עושה פה כאילו? זה לא רלוונטי לי? What the fuck? כאילו? בדרך כלל זה כזה 45 דקות פנימה, אתה כבר נכנס לעניינים ומרגיש נוח לצאת מהאור שלך ומאזור הנוחות, או להרחיב את אזור הנוחות שלך, ולכלול בו גם הבעה רגשית ורוח. זה מאוד אפקטיבי וזה מאוד קל, זה כזה... צריך להתחיל להכניס את זה למערכת החינוך. וואי, הלוואי שמערכת החינוך... תבואית, כדי לאמן, מה זה לאמן? כדי לאמן ילדים ליכולות רגשיות, כן. בטח, זה הזיה שמערכת החינוך לא כוללת מימוניות חיים בסיסיות כאלו. כל כך בסיסי וכאילו... בשטויות. אפשר לומר שהיא מלמדת כל מה שלא צריך בעצם לחיים האמיתיים. חד משמעית. כאילו... נכון, וגם כשהיא כוללת חלק ממה שצריך בחיים האמיתיים, הכל... זה מעוות. הכל הוא במיקור חוץ, זאת אומרת, הכל הוא לרשימת הישגים והצלחות וציונים שאני צריך להיות על מנת שיהיה מוצלח. אתה חייב לשמוע קטע, הבת שלנו השבוע הלכה למבחנים לבית ספר לאומנויות, היא מציירת ברמה מאוד גבוהה והלכנו למבחנים. ובמבחנים, ברעיון, שואלת אותה המורה, מה את חושבת על זה שעכשיו אנחנו עוברים ממבחנים לעבודות? אז הבת שלנו אמרה, יולי אמרה, כן, אני מאוד אשמח, כי אני חושבת שבעבודות יש לי יכולת להביע את עצמי ורואים מי אני, ואני לא חושבת שאני צריכה להימדד על פי ציון, הציון שלי לא מה שכאילו יגדיר אותי. המורה הסתכלה על הכל, היא לא ידעה איך בכלל לאכול את זה, אמרה לה, ציון זה לא מה שיכול להגדיר אותי. אז היא אמרה לה, טוב, אני מקווה שלא יהיה לך קשה מדי, אז היא אמרה לה, לא, אני אתמודד עם הכל, כאילו... וואו, איזה מלכה, היי. הילדים והנוער, אני חושבת כבר לאט לאט, אני מקווה, הילדים שלנו, הדור הזה, כבר לאט לאט מבין, שלהימדד על פי ציון, זה לא מה שהופך אותך להיות האדם, שאתה רוצה להיות. אז לדעתי, פסיכודרמה, אם זה משהו שהיה מוכנס לתוך מערכת החינוך, היינו פותרים הרבה תקפי לב, שיבואו בעתיד. בטח, היית מסכים עם זה לחלוטין. בטח. טוב, לאן אנחנו נשאף להציע איזה משהו? אתה יודע, הזמנים עוד הולכים להתחלף, ואני מאמינה שגם הדברים האלה כן ייכנסו למערכות החינוך. אני חושבת שכל הממשלה שכרגע קיימת וכל הנציגות, כל זה יתחלף בעשר שנים הקרובות. אני לא חושבת שהקונספט הזה יוכל להחזיק את עצמו ככה. הלוואי שהייתי חולק את האופטימיות הזאת, אבל אני אקח קצת ממנה לעצמי ולהחדיר פנימה. אני חושבת שהחום נכון. בדיוק. לגמרי. אנחנו נוביל את השינוי, כי אם אנחנו לא נעשה את זה ונחכה שמשהו יקרה, זה לא יקרה בחיים. אני חושבת שהדור שלנו, להורים צעירים, לילדים צעירים, שאתה קולט, אתה רואה כמה ילדים מפותחים היום, וכמה ילדים יש בהם רצון רגשי עמוק להביע את עצמם ולא לעמוד ולהצדיע, וההורה יודע טוב יותר, האג'נדה הזאת שההורה יודע טוב יותר מהילד, היא צריכה להידחק טיפה הצידה ולנסות להקשיב לילד. ילדים לפעמים יכולים לנהל מדינה שלמה, לדעתי, הרבה יותר טוב מההורים. שני הילדים שלי בבית ספר הדמוקרטי, באפו, וזה לא מזמן היו, פעם בחודש יש להם איזה כנס כזה, שבו כל אחד יכול לעלות איזושהי הצעה לדיון. הייתה הצעה להפוך את הקפיטריה לבשרית. אחד הילדים העלה את זה, ומותר לגמרי לעלות, כל דעה נשמעת. דיון של שעתיים וחצי בזום, שנוהל, שהיה מרתק בכל צעד ושעל שלו, אולי ילד וילדה עולים כל אחד בתורם ומדברים בצורה רהוטה ומנומקת ומדהימה על הדבר הזה, על מה הנימוקים לכאן ולכאן. בסופו של בהצבעה, הקפיטריה גם נשארה צמחונית. בוטם ליין חיובי, אבל זה מדהים, הם הצביעו, היה להם, כמה מהילדים הציעו, העלו הצעה לבנות שירותים א-מגדריים בבית ספר,
עוד כנס של שעתיים וחצי, מרתק, עם דיוני מגדר שילדים בעצמם מובילים. וואו. ויש היום שירותים המגדריים בבית הספר, והחלטה שנוסף לזה התקבלה בוועד, שבכל פעם שיש לשון פנייה רבים, בין אם במייל או בדיבור לרבים, זה בלשון נקבה. או, וואו. רק בלשון נקבה, המנהל מדברת, אלינו ההורות, בלשון נקבה, וזה, אמרו, זה מגמה של הפלאה מתקנת, עד שנקבע אחרת בכנס עתידי יום אחד. אוי, גדול. זה בית ספר מדהים, בית ספר מדהים, באמת, מדהים. אני אהבתי, אני אהבתי. אני חושב שהשינוי, כשהוא יגיע, הוא יגיע לא מהדור שלנו, הוא יגיע מהילדים עצמם. כן. שהם יבינו שיש להם כוח באחדות שלהם, ושיש להם יכולת להגיד, לא, אני רוצה משהו אחר. כמו שאנחנו אומרים, אתה יודע, אנחנו לא, אומרים... אנחנו לא כל כך יכולנו בדור שלנו לא להגיד בכלל. לא. אתה לא יכולת להגיד לא, אם היית אומר, אמא, אני לא רוצה ללכת לבית ספר, שתי סתירות, הלך לבית ספר מיד, אין דבר כזה, אתה לא נשאר בבית, אמא עובדת. היום ילד אומר לך, אבא, אני לא יכול, אני לא זה, אתה אומר, אוי, חמוד, מה קרה, בוא, שנייה, נכיל אותך, בוא נשמע שנייה, מה אתה, טוב, תישאר בבית. טוב, אנחנו מאוד מאוד גם, אתה יודע, בפרי ספיריט כזה, ואווירה קצת אחרת, ואם ילד לא רוצה ללכת, אז כנראה שיש סיבה למה הוא רוצה ללכת ולא נשלח אותו בכוח, נברר את זה. אבל יש פתיחות, אני חושבת שיש פתיחות בחינוך יותר ויותר, לכאן ולכאן כמובן, אבל אני חושבת שהתחום שלך, מה שנקרא, ושלנו, התחום הטיפולי, וזה שנוגע בנפש ובנשמה, ומוציא את כל הרפש, נקרא לזה, החוצה, מעלה אותו על פני הקרקע, זה תחומים שלדעתי בשנים שיבואו, יהיו תחומים מפותחים מאוד, כי אנשים יבינו ששם בעצם תמונה התשובה. אי אפשר לברוח מזה. אתה יכול לברוח, לנסות שנים לברוח, אבל עד שלא תתמודד עם הבעיות, גם כמדינה, כקולקטיב, כעם, וגם שלנו כאינדיבידואל. האינטלקטואל האנושי תופס זווית אחרת, מה שנקרא. האבולוציה משתנה, אנשים לאט לאט מבינים. אז שוברים הרבה מהקרמות וממה מהפאטרנים של ההורים שלנו, של חינוך מכה וחינוך מתעלל ונוקשה, כי... בוא, אם מסתכלים על ההיסטוריה ועל החינוך, אתה רואה איך ההורים שלנו עברו חינוך ואיך אנחנו, יש שיפור, יש שיפור, מגמת שיפור. אז אני כן חושבת שיש פה סיבה להיות אופטימיים. הלוואי, הלוואי, כן, כן, הלוואי, יש בהחלט מגמה, כמובן, כל הדיאלוג שלנו נהיה... בסוף לעומר גם לא תישאר עבודה, כי כולם יהיו סבבה וזה, גלנו לא תישאר עבודה. ייקח זמן, אני חושבת שלנו... כל יוגר, נגד פסיכון רמה. אם נולדת, יש לך... אם נולדת, יש לך בעיה. נולדת, יש לנו עבודה, זהו. זה לא ישתנה לעולם, כן. לגמרי, אהבתי. תגיד, איך המשחק הזה בין גברים לנשים... מתאזן כשאתם בעצם רואים התקדמות בכל הטיפולים שלך, זאת אומרת, אתם בפסיכודרמה, אתם עוברים איזשהו תהליך, מן הסתם זה גם קבוצה שרצה ביחד כבר זמן מסוים, כן. ובסוף יש איזשהו שינוי, מעניין אותי לדעת איך זה בסוף בא לידי ביטוי בפועל בשטח, כי אתה יודע, אנחנו רואים נגיד אנשים שבאים לטיפולים, שיחות, סבבה, מצוין, אבל אחרי זה הוא חוזר לחיים האמיתיים שלו, ויש אנשים שלא בסוף מיישמים בפועל את מה שהם צריכים לעשות, כי הם חוזרים לאזור הנוחות שלהם. אז ההבדל קודם כל בין טיפול פרטני, שהוא כמובן איכותי ומומלץ, ואני לא יכול להגיד מספיק מילים טובות עליו, לבין טיפול קבוצתי, שאני בדרך כלל ממליץ על האיזון אידילית, על להיות גם וגם, בטיפול קבוצתי הוא יוצא מתוך המיקרוקוסמוס, מתוך הבועה הקטנה שלך אל מול המטפלת מטפל. ויש לך חדר מלא במראות. אז זאת אומרת, כל דבר, כל וידוי שלי, כל דבר שאני מוציא החוצה, בתוך מסגרת קבוצתית, אפשר לקבל שיקוף אליו מ-12 איש שיושבים במעגל פתאום. ואיפה מה שאני אמרתי, פוגש אדם. אני אתן למשל דוגמה, זה קורה גם במעגל גברים נשים וגם במעגל גברים. יש איזה, כל מפגש הוא משהו שונה, והוא מכיל תכנים שונים לחלוטין, אבל אחד הדברים שאנחנו נוטים לעשות די הרבה לאורך המפגשים, נקרא פוקוסינג, יש לו גם כמה צורות לעשות, אבל בפוקוסינג מה שאנחנו עושים זה שאם יש לך, נגיד, נבחרת באותו שבוע, ואתה רוצה לעבוד ולפרוק משהו שיש לליבך. אז שלב ראשון, אנחנו פשוט יושבים במעגל, והבמה היא שלך, אנחנו לא מעירים הערות ולא שואלים שאלות, אתה מדבר... עד הסוף, בין אם זה ייקח 10 דקות, רבע שעה או 20 דקות, על מה שיש לך לפרוק.
אחר כך אנחנו פותחים את זה לשאלות מהמעגל, שאלות עברה, אני רוצה להבין יותר טוב את מה שדיברת עליו. אחרי שלב העברה, אתה לוקח את הכיסא שלך חצי צעד אחורה, ואתה יושב מחוץ למעגל, ואנחנו מדברים עליך כאילו לא היית נוכח בחדר. וואו. אוקיי? וזה ביטוי מאוד רדיקלי ונועה. אז השיחה הזאת שכולנו היינו רוצים לשמוע, מה קורה שאנחנו יוצאים מהחדר, היא קורית. וואו, אז, חזק. אז היא קורית, אבל היא קורית, וההנחיות הן שזה קודם כל יעשה בעיניים טובות, זה למען הצמיחה שלך, לא למען החדה שלך. במעגלים גם אנחנו ממש מנסים לנפות החוצה כמה שיותר מתן עצות ופתרונות, בעיקר במעגלי גברים, זו הנטייה שלנו כגברים, היא ישר לשמוע בעיה ולהציע לפתרון. אז כן. במעגלי גברים אנחנו עוד יותר כל הזמן שמים את הדגש על לא נותנים פה פתרונות ועצות משום סוג שהוא. מה כן נותנים? נותנים איפה זה פוגש אותי. ומתוך לקיחת אחריות על זה. אז אפשר גם להגיד, וואי, כשרוני דיבר, זה העלה בי עצבים, אני לא מבין איך הוא מדבר ככה על אבא שלו, המערכת יחסים שלי, שאני צריך להיות עם הרבה כבוד לאבא שלי, או מה שלא יהיה, אבל אתה מקבל הזדמנות, אתה מקבל הזדמנות ממש, ממש לשמוע את האימפקט של אנשים אחרים, מתוך הדברים שלכם, ולקבל זווית אותנטית לחלוטין לדברים, אז מה זה עושה? זה אומר שעכשיו יש הרבה יותר אינטגרציה, בין העולם הפנימי שלי לבין העולם החיצוני, לאיך אני נראה שם בעצם בחוץ, מה עובר עליי, וזה מין, זה עוד מין טריינינג גראונד כזה, יותר נרחב מטיפול של אחד על אחד, לחברות, לדינמיקה שונה, בין גברים לנשים זה מאוד מרתק, כי כשאני כאישה חושפת את המקום הרגיש שלי והפגיע אל מול חוויות עבר טראומטיות לעתים, אל מול גברים, וזה נעשה בנוכחות גברים, וכמובן לא קורה בדקה, צריך לבנות מיכל מספיק חזק ואמין ואינטימי ומכיל כדי להגיע לשם, אבל זה מגיע לשם. ואחר כך אני יכולה להתעמת עם גבר, וגם בפסיכודרמה לקבל ביטוי לדברים שסתם, טוב, בפסיכודרמה אנחנו פשוט יכולים לשחזר חוויות עבר טראומטיות, לא בצורה ישירה מדי, אנחנו לא רוצים לעשות ריטראומטיזציה של הדבר. כן. אז יש טכניקה מאוד ברורה לאיך אנחנו עושים את זה, אבל אני יכולה להתעמת עם גברים בחיים שלי, ואם הייתי בסיטואציה בעבר שחוויתי בו פריז, הרי אל מול מצב דחק, נכון? יש לנו את התגובה של fight, flight או freeze, להילחם, לברוח, או במצב של חוסר אונים, שהוא בעצם המעוז של טראומה, אנחנו קופאים ומתכווצים, לפי ה-SE, אז בעצם הגוף מתגייס כדי לברוח או להילחם, אנחנו חווים חוסר אונים, בין אם פיזי או חברתי, ואני לא יכולה להגיב בצורה שרציתי להגיב, כי אני ילדה, כי אני חסרת אונים כרגע בצורה פיזית, או כאלו וכאלו סיבות, האנרגיה התגייסה לברוח ולהילחם, עכשיו היא נשארה לחודה בגוף, okay? והיא מנהלת אותי ויוצרת כל מיני סימפטומים, בין אם סימפטומים פסיכוסומטיים למיניהם, כל מיני כאבים ומחושים למיניהם, ובין אם דפוסים נורא נוקשים שאני יוצרת לעצמי כדי לייצר איזה מעקפים מסביב למקומות המפחידים והכואבים. בפסיכודרמה יש לנו הזדמנות רגע לחזור בצורה מאוד מאוד מגוננת ובטוחה ומחוברת למשאבים שלנו לסיטואציה שעשתה לנו טראומה, והפעם אני יכולה לפעול, והפעם אני יכולה להגיב, והפעם אני יכולה להרביץ בצורה בטוחה או לצעוק או לקבל את ההגנה ואת המשאבים, אני יכולה להיות, אני היום עם הכלים שלי יכולה לחזור לילדה בת השש, להיות שם לצדה, להחזיק לה את עד ולדבר בשמה ולהגן עליה כמו שאף אחד אחר אולי לא עשה בזמנו. והדבר הזה נעשה במסגרת מעורבת, מעורבת גברים ונשים. אז אנחנו כבר יכולים לחוות חוויה של תיקון אל מול בני המגדר השני, וזה עוצמתי מאין כמו. זה נשמע כזה, הוא ממש עוצמתי. כי בתור נניח גבר שלא מודע לעצמו, ונגיד נניח מגיע פעם ראשונה לדבר כזה, אז פתאום לראות פרספקטיבה של מישהי, עזוב מישהו, מישהי אחרת, שמדברת נניח על החיים שלה, אז אתה
בהלם פעם ראשונה. זה מרתק. כי אתה לא יודע בכלל שקיים דבר כזה, אתה, יש לך רק את העולם שלך, יש לך את הקול הזה שרץ לך בראש, שמדבר איתך כל היום, ואין לך מושג מי זה בכלל, בסוף מתברר שזה אתה. אתה כאילו, אה, אתה פה. מה אתה עושה פה? ואתה פתאום קולט שיש עוד פרספקטיבות אחרות, שאתה בכלל לא מבין מה, איך לא שמת לב לזה עד היום. אני חושב שזה הלם בהתחלה. אני חושבת שהרבה אנשים עושים לעצמם, אני לפחות הייתי עושה לעצמי טיפולים של פסיכודרמה פנימית, כמו שדיברתי קודם. אחד הדברים שריפאו אותי מכל מיני טראומות, כולנו עוברים טראומות, היה לבנות דמויות בתוכי. זה היה קטע, לבנות את הדמויות האלה בתוכי, לדבר איתם ולהעניק להם ביטחון בדרך, וכמובן שכל הזמן יש מין קול של עידוד, גם היום יש קול של עידוד שאומר, נור, את בדרך הנכונה, את עושה את הדבר הנכון, בואי תסתכלי על זה מהזווית הזאת, מישהו שהוא מחנך, עכשיו לא כולם פתוחים לשמוע את הקול הפנימי הזה, שלפעמים זה לא נעים לשמוע אותו, כי תלוי מאיפה הוא נובע, או שהוא נובע מהאגו, או שהוא נובע מהתוכנית הכללית, שזה התת מודע שלנו, שזה בעצם המסר של האני העליון, לבוא למסור לנו מסרים שהם יותר גדולים מהדעת שלנו, ממה שאנחנו יודעים על עצמנו. זה מגיע מהתת מודע, ממשהו שהוא לבל נסתר מאיתנו, כדי שכל פעם נרצה לשאוף, לחשוף עוד ועוד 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 רבדים, וללמוד תוך כדי העולם הרגשי שלנו עוד ועוד, וזה מה שאנחנו עושים פה, לומדים דרך רגשות על החיים, דרך אינטראקציות, דרך יחסים. כל העולם הוא בנוי על יחסים, לכן התחום הזה של פסיכודרמה הוא משהו בסיסי, שאני חושבת כל אחד מנהל בתוכו, בינו לבין עצמו. שבעצם הפסיכודרמה אנחנו יכולים ללהק ולהחליף תפקידים עם תפקידים חיצוניים שקשורים בסוגיה שאנחנו רוצים לאבד, זאת אומרת אם אני עובד על מערכת יחסים שלי עם אבא שלי, אני יכול ממש להיכנס לנעליים שלו ולבחון את הפרספקטיבה שלו ולדבר בתור אבא שלו אומר, אל אומר, וגם אנחנו נותנים ליהוק וביטוי לקולות הפנימיים שבנו, בין אם זה אומר מלא הביטחון או חסר הביטחון או הילד בן השש, או לזעם של עומר, הזעם של עומר יכול להיות מלוהק, אני יכול להחליף תפקידים רק איתו, הרבה פעמים מה קורה לנו, יש לנו איזה קקפוניה כזאת, מלא קולות פנימיים מדברים בבת אחת, ואין לנו מושג מה לעשות עם זה, אז אנחנו יוצרים איזשהו מעקף לכל הסוגיה הזאת, ומתמקדים בטלוויזיה, או בכל אחד והשיחות הדעת שלו, כולנו יש כאלו, אבל עכשיו אנחנו יכולים לעשות ממש, לבחון קול בתורו, מה הזעם אומר, מה חוסר האונים, מה העצב, מה האהבה, מה השמחה, כל התפקידים יכולים להיבחן, ואנחנו מחליפים אתם תפקידים אחד, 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 נותנים להם ביטוי מלא קודם כל, כי זה הדבר הכי חשוב, והראשוני שצריך לעשות כדי לקבל ביטוי, ואז אנחנו יכולים לסדר את זה מחדש בצורה שתומכת בנו, ומארגנת מחדש את הנרטיב בצורה לבנות מחדש דמות. עכשיו שאני חושב על זה, בתור מנהל פרויקטים בחברת הייטק, אז לא, ברצינות, כל מנהל חייב להשתתף בסדנה כזו. חד משמעית. גמרי. כי אחרת, אם אתה רוצה להיות מנהל טוב, או מנהלת טובה, אתה חייב להבין את העובדים שלך. זה, אבל זה, אתה יודע, אני ישר משליך את זה על עבודה, אבל זה לכל תחום בחיים. כי בעבודה אנחנו חיים את רוב הזמן, ואם יש לך עובדים, ויש לך צוות עובדים, ואתה לא מבין את הפרספקטיבה שלהם, אז אתה חוטא, כי אתה לא מחובר לעובדים שלך. זה חלק מהעניין פה. היום כבר מבינים את זה בחברות הייטק במיוחד, מבינים את כל הקטע של חיבור, של עובד, מנהל, מנהלת לעובדים שלו, אבל לדעתי, עכשיו שאני מבין קצת יותר לעומק. אין לזה, כן. זה הכי אפקטיבי בעולם. יצא לי גם לעבוד כמובן עם ארגונים וחברות. זה מטורף. מגיעים חבורה של אנשים שמכירים אחת שאני ברמה כזו או אחרת מסביבת העבודה, והי היי, ושיחות. רואים עוד אחד מהשני, בדיוק אותו מבט. ואחרי שעתיים, שגמרנו בהם שלושה גלי נייר טואלט, וכמה קנקני מים ובכים יוצאים ככה, והם רואים כל פעם איך זה לא מקרי לחלוטין שאני מתעצבן עליך בסביבת העבודה, כי היי, זה שחזור מדויק של דפוס שהיה לי במערכת יחסים הקודמת שלי הזוגית, וגם אל מול הילד שלי, וגם היא מתבטאת במקור בגיל 4 אל מול אבא שלי, כל הדבר הזה. כן, אני 100% רוצה שכל החברות והארגונים יחוו את הדבר הזה, זה מדהים. כי בסוף, בתכלס, כל העניין פה במשחק הזה כאן זה מערכות יחסים. נכון. וזה מה שקשה לי עם כל אלה שמדברים, אתה יודע, אנשי רוח שמדברים על כל
הקרמה, והעולם החייזרים, והפליאדיאנס, ועל זה. אתה מדבר עליי, גם אני מדברת על הדברים האלה, הכל בסדר. לא, לא, את יותר בקרקע. לא, אבל הם מדברים כל כך הרבה על זה שמה, והעוף שבא, והכוכבים, והסטיריאנס, והטימסורה. בסוף, אתה לא יודע לדבר עם בן אדם שיושב מולך. פאקם בן אדם שיושב מולך, אתה לא יודע לדבר איתו, אתה לא יודע להבין אותו, אתה לא יודע מה הוא מרגיש, כי אתה מורכז בכל מיני שטויות אחרות. יש את הסיפור הזה על על האיש שעלה להר, והיה במנזר, שבע שנים, וחבדי הערה וזה, וחזר לבית שלו, וראה שמישהו יושב לו בכיסא, ויצא לה, ויצא שבו כפו. אז נכון, תמיד חייבת להיות אינטגרציה, זה אחד היתרונות המרכזיים גם בטיפול קבוצתי, שתמיד אינטגרציה לתהליך האישי הפנימי שלי, אל מול אנשים בעולם האמיתי, זה מאוד מעגן ומקרקע, ועוזר להביא את זה למציאות, בטח. אוקיי, לקראת סוף הרעיון, תמיד אנחנו נותנים כלים פרקטיים. כלים פרקטיים. ואתה יודע, אנחנו ראיינו איזה מישהו על כסף, אז הוא נתן את הפרספקטיבה שלו, כמה כלים פרקטיים. אז אם יש לך כמה טיפים לאנשים לגבי, גם גברים, גם אנשים, לגבי כלים פרקטיים, מעבר ללבוא אליך לסדנה, כי זה נשמע לי מאוד מעניין. אתה יודע, כלים פרקטיים שאתה בעצם מיישם נניח בחיי היום-יום שלך, שהם עוזרים לך בהתפתחות, בהבנה שלך, במיוחד בהתבסס על כל הפסיכודרמה שאתה עושה. עם הפסיכודרמה, הכלי הכי פרקטי שאני משתמש בו, זה כיסאות. זה נורא פשוט. כאילו, ברגע שאני נמצא באיזשהו קונפליקט, אני מציב מספר כיסאות כמספר העמדות שנמצאות בקונפליקט בתוכי. שוב, הרעיון הוא להפריד בין הקקפוניה הזאת שמדברת כל הזמן. אז אם אני רוצה, עכשיו אנחנו התלבטנו לגבי איפה אנחנו רוצים לגור. אוקיי? אנחנו גרים במרכז תל אביב, שוקלים לעבור לקיבוץ, רוצים לחיות בתאילנד, להישאר פה, לעבור שכונה. כל הדברים האלה קיבלו בעצם כיסאות שונים. ובכל כיסא אני עובר, אני מניח את שאר הקולות בצד, ואני שומע רק את הקול הזה עכשיו. רק את הכל הזה ומודד אותו, אז אני מודד את החיים בקיבוץ, מודד את זה ומדבר את זה בכל רם, זה גם חלק חשוב, הרבה פעמים התובנות שלנו נעשות בתוך הראש שלנו, וזה סביבה מאוד לא עקבית לעבוד את הראש שלנו, מאוד מאוד לא עקבית, מאוד קשה להבין אותה, דברים נבלעים למין איזה בליל אחד, שוב קקפוניה, לא ברור מה קורה שם בכלל, כתיבה היא כלי טוב, לא הוציא את זה החוצה, ודיבור, דיבור ממש, ביטוי, גם אנחנו רוצים להוריד את התובנות שלנו מהממלכה הקוגניטיבית שכלית, אנחנו רוצים להוריד אותם לתוך הגוף שלנו. אני יכול להבין בטיפול פסיכולוגי עד מניינה, מה גרם ל-X, Y, Z, עד שזה לא מוכח בגוף שלי, לא יקרה שינוי. אז דיבור, תזוזה פיזית, נותנים לזה ביטוי מלא. אז אני נמצא בקונפליקט כרגע, את אדם X טוב לי או לא טוב לי במערכת היחסים שלי. קחו שני כיסאות, שבו בתור הכיסא, בתור האדם שנפרד מבת הזוג. קפצו ממש קדימה, לשנה אחרי הפרידה. ותחוו את זה, ותדבררו את זה. את מה קורה שם, איך אני מרגיש, איך נראה היום יום שלי. והכל חייב להיות בצורה ווקלית חיצונית. זאת אומרת, לא רק בתוך הראש שלי. תחזרו לכיסא הניטרלי שלכם, נו, איזה שייק דאון כזה, ותעברו לכיסא אחר. ובו, מה קורה לי בתוך מערכת היחסים הזאת? איזה צרכים נענים, איזה צרכים לא נענים, איזה רצונות מבוטאים, מה חסר לי, מה יש לי, ולבחון את זה. אז ההפרדה הזאת זה אחד הדברים המרכזיים בפסיכודרמה, והכי קל לי לתת אותה off the bat בתור כלי פרקטי לשינוי. אם אתם נמצאים בקונפליקט, תבצעו הפרדה ותשמעו כל בנפרד. בעולמות של ה-SE גם זה נקרא טטרציה. הרבה פעמים אנחנו מוצפים במלא קולות. אנחנו רוצים חלק. גם כשאנחנו מתמודדים עם סוגיות חיים גדולות, עם טראומות גדולות מנסור, הרבה פעמים טראומות יכולה לנו מגוון סימפטומים לא נעימים בגוף ובנפש. אז גם יחב לי גם בתחתון, ויש לי מחושי בטן, וכואב לי הראש, ואני חווה עייפות. ואם אני מנסה לפגוש את כל הזירה הזאת בבת אחת, זה מציף מדי, זה מייאש, אני פשוט אבחר לברוח מהכל. בתהליך של טטרציה אנחנו פוגשים כל פעם דבר אחד,
אז אנחנו ניגשים להר הטראומה, או הר הקונפליקט, או הר הדבר הגדול הזה שגדול עלינו ומקטין אותנו על ידו, ואנחנו פורקים אותו אבן חצץ קטנה אחת אחרי השנייה. טוב, אז הייתה לנו בעיית אינטרנט, אבל עומר עשה קצת... התגבר על זה עם פתרון טכני דרך הטלפון. אז טוב, אתה רוצה לספר לנו קצת על, על סיפורי חיות, על מה שאתה ואשתך עושים? אשתך יותר נכון, התחילה עם זה, נכון? כן, כן, כן. אשתי יצרה בעצם לפני כבר 7 שנים שהיינו בניו יורק ונולדה הבת הבכורה שלנו, עמנואל. זה היה בחורף הניו יורק עם איזה מינוס 28 מעלות. בבדידות יחסית מזהרת, היינו היחידים מבין החברים שלנו בעצם שהפכנו להורים. וזה היה איזו תקופה די מאתגרת, וזה יום אחד הגיע מהענקה עם הרעיון לעשות ערכת קלפי מודעות לילדים, שמבוססת על חיות, ציפורי חיות. ובתהליך שנמשך בתכלס, לאורך כל השנה הראשונה, היא הייתה חוזרת כמעט מכל הנקה עם עמנואל, עם איזה חזון של סיפור אחר בראש, זה ממש זרם דרכה. היא הייתה רואה את התמונות, את הציורים שאז היא ציירה בעצמה, ואת הסיפור שהיה מלא, ופשוט כתבה ואירה 57 סיפורים. אז בערכה יש בעצם, יש 57 קלפים, על כל קלף יש ציור של חיה, ולכל חיה יש בספר שמצורף איזה סיפור עם מסר ועצה. אז האמת שהכי נוח יהיה עם... תפתח אחד. יאללה, תביא, תביא. אז אתם לא יכולים לפתוח את הקלפים כי אין לכם אותם פיזית, זה הספר. אני אבחר חיה, אקראית, בטוח. מספר? אוקיי, יאללה. את יכולה או מספר בין 1-57 או חיה. אז אני אבחר מספר, רגע. 37. קרוב אליי, אני בחר 34. וואלה, אוקיי, אוקיי. טוב, ladies first. זה הסיפור שלך, החיה היא כמו. אוקיי, מעניין, יושר. מוכנה לשמוע סיפור? אז יום בהיר וחם, החמור עמד בצילו של עץ ולעס מזונו בהנעת אין קץ. מה עושים? חשב לעצמו, אין מספיק חציר היום. התאבון גדול, החלה היא לשמור חלק לשאר חיות המשק. התיישב החמור והפסיק לאכול, כשלפתע הגיע חברו התרנגול. סיפר החמור לתרנגול על בעיית המחסור הגדול. יש לי רעיון נפלא, קרא התרנגול בקריאה תואר רמה. בוא נשים את כל החציר והמספוא במקום אחבו. אני צריך קצת קש בין העצים, כי אשתי עומדת להטיל ביצים. למה בדיוק אתה מתכוון, חברי הטוב, שאל החמור? האם אתה מציע שנגנוב? מה פתאום, הצטייק לתרנגול בקריצה שובבה. אני פשוט מציע שניקח הלוואה. החמור חשב על דברי חברו. הוא מאוד רצה להסביע את רעבונו. לפתע שמע קול עולה מתוכו, קול שאי אפשר להתעלם מנוכחותו. ומה על שאר החיות הרעבות במשק ובדיר? הרי גם להן מגיע מעט עשב וחציר. מה זה אכפת לך? לקול השיב בתוכך. אתה רעב, כדאי שקודם כל תדאג לעצמך. אך הקול מתוכו לא הרפא וקבע חלוקה שווה של עשב וחציר לכל החיות במשק ובדיר. החמור התלבט והתייסר, ועוד התרנגול אומר, לא כדאי שתסרב, הם בטח לא ישימו לב. ואז החמור אמר בקול צלול, עכשיו הכל ברור, נראה לי שיסרב, כי לא רוצה שמישהו מחברה יישאר רעב. אם הרמה, אולי אני אסווה, אך אאבד כל ידי דבריה. וואו. אז אם נער החמור את נהירתו בין הקלפים שלכם, הרי שהוא מבקש מכם לפעול בהגינות וביושר. מאוד חשוב שנהיה ישרים, קודם כל עם עצמנו, ואז עם אחרים. האם חשבתם להעתיק את שיעורי הבית מאחד החברים? האם אמרתם את כל האמת להורים או למורים? החמור אומר, לפעמים את האמת קשה לזהות, אך אני מאמין חברים, שבתוך תוכנו, אנחנו תמיד יודעים מה הכי נכון לעשות. יפה, מהמם. גם כתוב, גם אתה מקריא את זה, וואו, מדהים. טוב, אין, כן, כן. וואו. יש גרסה, יש גרסה דיגיטלית, כאילו אודיו? אין גרסה דיגיטלית. יש עכשיו ביוטיוב 10 סרטונים, כאילו של 10 מהסיפורים, שעשינו בשיתוף פעולה עם מרכז מהותי, ושם אפשר לשמוע עוד בעצם 10 סיפורים. אבל כן, אחרי לבטים התלבטנו הרבה עם לעשות גרסה דיגיטלית, ופשוט נורא מושך אותנו למשוך אנשים ומשפחות מחוץ למסך. טוב, זה ברור. אז כרגע אנחנו נשארים עם הגרסה הזאת. זה מקסים, הציורים מקסימים, והטקסטים, ושמעתי אותך גם באיזה מקום, גם הקריא זה חלק מהספר, וזה היה ממש כאילו מדהים, מדהים, מדהים.
כן, זה מדהים, זה מארגן. אין יום שעובר שאנחנו לא מקבלים 8-10 תגובות שגורמות לנו לבכות. אנשים עובדים עם זה בקליניקות שלהם, וזה במאות בתי ספר וגנים, ומרכזים של עבודה עם צרכים מיוחדים. אין, זה מדהים, זה נהיה לסיפור הצלחה מהסיבות הכי נכונות. ועכשיו אנחנו עומדים להשיק את זה בארצות הברית. מדהים. סוף סוף סיימנו את התרגום. וואו, בהצלחה, אני יודעת שזה יצליח. וואו, זה מדהים. כן, הלוואי, הלוואי, זה ממש בא לי שיהיה את זה כמה שיותר. כל הכבוד, וואו, מדהים. תודה, תודה. טוב, יפה. יפה, יפה. אז תודה רבה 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 שהצטרפת אלינו בבוקר. השכלנו ולמדנו והעמקנו והשארת אותנו, ובעיקר נתת לנו אנרגיה מאוד טובה על הבוקר. יש, תודה רבה. אנחנו מודים לך, ואנחנו מאמינים שאנחנו ניפגש שוב. עומר, איפה אפשר להשיג אותך? כאילו, איפה ברשתות החברתיות? מה, מי שרוצה? פייסבוק הכי נוח להתעדכן. עומר ברנע. לחפש עומר ברנע. כן, ואז שם אני מעדכן על המפגשים, הסדנאות, על המעגלים. יש לנו ב-9 ליוני מעגל גברים נשים אינטנסיב כזה, של חמישי בוקר עד שישי אחר הצהריים. מעורב, גברים ונשים, שאני ונועה פרידמן מנחים, וזה יהיה טירוף. ואת הקלפים, איפה אפשר להשיג? הקלפים אפשר פשוט להשיג, גוגל סיפורי חיות, תגיעו ישר לאתר שלנו, לאתר הרשמי, כן, מגיע משלוח עד הבית. אוקיי, מגניב. טוב, תודה רבה עומר, תודה. כן, תודה. נשים את כל הלינקים של סיפורי חיות, וגם של החשבון שלך פה בתיאור של הסרטון, למי שרוצה, אז זהו, היה אחלה. תודה. Thank you, Omer. Bye, Omer.